נדירה באיזה קטע כאילו? נדירה לפתוח אותו או נדירה פשוט בקטע של זה? כן, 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 אילוז'ן, אני יודע, מסיימים ואנחנו באים. איזה גרוע, ריבולבר. פריזמה 2 חריפה, נודה. אחי, כמה זמן כפרה עליך? שנייה, אחי, שנייה. השחורה ממש טובה. נפתח את השחורה, אז מה אתם מגזימים? נראה לי אני מפסיד את החרא הזה. לא, רגע. צ'יל, all good. נראה לי אני אוכל פה סקאם. אתם אומרים שהיא טובה או נדירה? פתאום אני יוצא לי את ה-SSG הזה, נודר. השחורה 12 שקל אל תפתח. אני מוציא פה 50 שקל. וואי, היה שם את ה-5-7, ראיתם? נודר. וורף, נודר וורף. אוי, פריזמה. פריזמה אחת טובה. יואב תרים שואל ורושם, תרמתי סתם להקיף, תודה רבה דוד ויואב פרי. מה אתה דפוק יואב? משקיע מקדיש את הקופסה הזאת למי? מי רשם? גמסטר. יואו אחי, נודר. איזה ענקי אני. בגלל זה שתתי את זה. רגע, כמה פתחנו עד כה? יש לי מלא פריזמה. הפריזמה טובות, נשבע הן טובות. נשבע אני מרגיש. כמה זמן? אחי, אני צריך רק דבר אחד אדום וג'י ניצחתי. למה אחי? גם השתיים אתה אומר נייס? פתאום אחי, ביונט דופלר פייז 4 אחי. דקה אילושן, דקה אנחנו מסיימים. מקדיש את זה לאמא של פדרו, נודר יו אדום. לפחות שיתנו איזה רצון אחי. פשוט פותח מה שיש. כי כאילו בתוך זה שווה סנטים, אז מה זה משנה אם נצטרך לדבר? זה 5 שקל על פי 90. הוא נותן נטר! וואו! What the fuck! What the fuck? What the fuck? אחי! What the fuck? נודר נדר. כמה זה שווה? ניצחתי את פדרו כאילו? סתם. בוא נראה כמה זה שווה. כמה זה? 525 שקל. 525 שקל, אתם יודעים מה זה אומר, נכון צ'אט? איפה הוא? איפה תדש? אחי, הרבה זמן שלא. So I'm doing a dash, and I gotta go get me a bag. People be talking, I guess they be sad. Ballin' so crazy, I feel like I'm Shaq. Why shawty so bad? And why shawty so bad? Hey, look, I'm the Uzi, I pop. נודר קליל. נודר שם את השיר הזה ופותח קופסאות, נו קאפ. What the fuck, אחי, הוצאתי נייף. זה פעם ראשונה שהוצאתי נייף בחיים שלי.